אה, לא ראיתי אתכם שם. ברוכים הבאים ליום ההולדת שלי. חלק מהאנשים חוגגים את יום ההולדת עם עוגה, או יושבים במסעדה, או חווים על סוסים, או קופצים ממטוס. אבל אני חשבתי שיהיה הרבה יותר נחמד לקחת את כולכם, לאסוף אתכם באולם קולנוע, ולהכריח אתכם להקשיב לי מדבר במשך כמה דקות. בכנות זה מרגיש לי מאוד עני. בשנים האחרונות הספקתי לקבל החלטות מפוקפקות בענייני אופנה. לקבל החלטות מצוינות בענייני חטיפים, ולאסוף סביבי קבוצה מופלאה של חברים וגם אהובים. אז תתרווחו במושבים, תהנו מהפופקורן, ורק תזכרו לכבות טלפונים.